מיכל מתרגשת. נכון, כאילו, מה זה מתרגש? נבוכה. נבוכה, נבוכה, נבוכה. לא, אין לך מה, את יוצאת מפה, תחילים לצלם אותך, את לא מבינה איזה סלבת נהיית. תערפת, סלפי. 15 דקות של תהילה, רק עם קולנו חיית. אז בוקר טוב למיכל פלומין וליובל פרחי. בוקר טוב. סחתן, לפעם הראשונה שמגיעים משני צידי המתרס, גם משרד פרסום וגם הלקוח, משרד פרסום עד לחומסקי, דברשבסקי, נכון יובל? כן. ומיכל היא מנהלת תחום שיווק מנועי צמיחה בשטראוס. אמרתי נכון? כן. אז עכשיו צריכה להסביר על הקהל שלנו, מה זה תחום שיווק? אני יודע מה זה מנהלת שיווק, לא יודע מה זה תחום שיווק מנועי צמיחה, תסבירי. אז נתמקד במנועי צמיחה בתחליפי חלב, אוקיי? שמבחינתנו זה מנוע צמיחה משמעותי בשטראוס. מה צבע הובלייך? אוקיי. ובעצם את תחליפי החלב זה קטגוריה שהיא הולכת ומתפתחת, היא פונה היום להרבה קהלים. 75% בערך אנשים מפחיתים, בין אם במודע ובין אם לא במודע, מוצרים מהחי, שבעצם יש לזה כל מיני סיבות. זה כבר לא רק הטבעונים והצמחונים ונושאי קיימות שאולי היה יותר רווח בעבר. היום גם הרבה אנשים בעצם מגוונים, אנשים שמשלבים גם וגם, כלומר הם רוצים להכניס לתזונה שלהם יותר מוצרים מהחי. ומטעמי בריאות. זה מה שאני אומרת, זה לא רק מטעמי בריאות, זה גם מטעמים של גיוון, של טעם. זאת אומרת, אתה יכול לצרוך חלב בקורנפלקס, אבל בקפה אתה רוצה משהו קצת בטעם אחר, למשל. או יש כל מיני, או בא לך לשתות בבוקר משהו עם חלב, ואחרי צהריים משקה על בסיס שיבולת בקפה. אני רוצה לספר לך, בעניין הזה אמרת צמחונים וטבעונים, לי יש אישו אחר עם האלפרו, זה גילוי. אוקיי. הבת שלי הייתה רגישה לחלב, שנים, עד גיל 9, והיא צריכה אלפרו. יפה. מהשאר, כן? יפה. לא אסבך אותך עכשיו לשאול איזה, כי יש הרבה. לא, אז לא נראה לי שהיו כל כך הרבה. יכול להיות שהיה... עוד מעט נדבר על זה, אבל אני מרגיש לי שהיה פחות, נכון? זה כאילו רוחב. כן, זה קטגוריה שהולכת וצומחת דו ספרתי בשנים האחרונות. אז זה בעצם העולם של תחליפי החלב, ובשטראוס זה באמת נחשב מנוע צמיחה מאוד משמעותי. אתה רוצה להסביר קצת על הקשר עם אלפרו, אבל אנחנו גם מקימים מפעל בהשקעה מאוד גדולה בצפון, ליד המחלבה שלנו, באחרות. למוצרי אלפרו? למוצרים, כן. כי הם כרגע מיובאים. נכון. רוב המוצרים שלנו מיובאים. מותר להגיד את זה, בסדר. כן, כן, מותר, וזה לא סוד. אנחנו חברנו בעצם ב-2020 לאלפרו, והתחלנו לבית המוצרים שלהם. ובעצם בשנה האחרונה התחלנו להשיג גם סדרה שמיוצרת כאן, אבל דרך אאוטסורס. אוקיי. וזה גם המשקאות במקרר, ואם נרצה נדבר על זה עוד מעט, שזה באמת הקמפיין שלנו. אבל לרוב זה מיובה. עוד דבר אצלנו, זה שאנחנו גם במדף היבש וגם במקרר. אוקיי? כלומר, משקאות אלפרו המיובאים ברובם הם במדף היבש. בעצם, שאתה יכול לקנות, יש להם תאריך תוקף ארוך, לפני שאתה פותח כמובן. ולפני שנה אנחנו התחלנו לייצר גם סדרת משקאות למקרר, שבאמת... יושבים ליד החלב, במדף. כן, במקרר, ליד החלב. באזור של החלב עדיין. כן, צרכנים בישראל, התפיסה שלהם כמקרר זה של משהו טריות יותר, זה באמת תפיסתי בעיקר, אבל באמת אנחנו השקנו סדרה מצוינת של משקאות למקרר, והולכים ומתרחבים. הטלפון שהיה כרגע זה של יובל פרחי, שהוא פעם שנייה פה, אז הוא מרגיש כאילו כבר הוא לא מתרגש, הוא כבר לא שם על שקט, בכלל בא לנו עם מדים היום. מה קורה יובל? בסדר גמור. פעם שעברה היית פה עם, על הפרסומת של תיק קטן, תיק קטן סיב מוגן. כן, זוכר שאמרת. בעולם אחר. כן, כן. בעולם שגידי גוב, זוכר שהוא פעם היה פרזנטור של בזק? של גידי גוב, בעולם של שלום, אני יודע. אמרת שגידי הוא נכס, מה נכס? אחרי הפודקאסט, שאלו. תיזהר לו להגיד משהו על לולו. באנו לדבר על הקמפיין החדש והבולט. אם אולי הבולט לא הייתם פה שניכם, זה כבר אני אומר, אהבתי, של אלפרו עם נונו, זה קמפיין שני? כן. זה קמפיין שני, זה רציתי... זה לא בדיוק שני, כי היה את הקמפיין השקה, אחרי זה היה עוד איזה קמפיין ממשיך שלו של חצי דקה למוצר ספציפי. רצינו להמשיך עוד קצת, ואז...
ואז מלחמה. היה מלחמה, כן. כן, מיכל, כאילו, אבל שנים אלפרו, שנים בארץ, אבל לא קיבלו, אני צודק, או תקנו אותי אם אני טועה, לא קיבלו חשיפה, זאת אומרת, לא, כאילו לא השקעתם בפרסום של אלפרו, אני, במותג הזה, נכון? אז קודם כל, שטראוס עם אלפרו, בעצם מיולי 2020, אוקיי? קודם זה היה... יחסית חדש. כן. קודם הם היו עצמאים בעצם? לא, הם הופצו דרך שסטוביץ'. ובעצם דרך דנונה, שהיא שותפה במחלבה בשטראוס, בעצם נוצר החיבור, ואנחנו מייבאים אותה מיולי 2020. אוקיי. אבל עדיין, את הקמפיין הבולט הראשון, הוא לא נעשה ב-2020, הוא לדעתי נעשה ב-23. היה אחרי, היו כמה, כל מיני אדפטציות, מה שנקרא מחול, היה שמלה, איזושהי תקופה קצרה. נכון, היה שמלה. נכון. אוקיי. גם אלפרו בעולם הייתה להם שפה אחרת. אוקיי, הייתה את השפה של Feed Your You, סליחה, הייתה את השפה של Good For You, Good For The Planet, ובעצם גם הם עשו שינוי בעולם בשפה שלהם, אצלם זה עכשיו Feed Your You, אנחנו בעצם עשינו התאמות לנו, ואנחנו עם המסר של בא לי טוב, שאפשר לדבר עליו עוד מעט, אבל באמת כמו שהסברתי, זה מנוע צמיחה, ואנחנו נותנים כאילו בכל הכוח פה. אוקיי, אז אתם מגיעים למשרד פרסום, זה מעניין, כי אמרת המסר הזה בא לי טוב. זה בריף שלכם? או זה איך... יובל. כן, בא לי טוב. הכי דן שילון שלי, ככה, אני רק חסר פה כיסא, מסתובב. כן. פעם הבאה, עוד אחד. נביא, כן. זה יתרחב לאט. נעשה רב פודקאסט. זה יהיה פאנל. נו, פעם הבאה. וואלה. אז באמת הבריף, אני חושב שהתחלנו לעבוד על אלפרו לפני בערך שנתיים, קצת יותר. הבריף הגיע למשרד, באמת עם ה... יותר עם המסר העולמי. מה המסר העולמי? Feed Your You. אוקיי. שזה המסר שרץ היום בעולם. והיינו צריכים לעשות איזושהי אדפטציה לקהל המקומי. וכמו שמיכל באמת אמרה, הצריכה היום של תחליפי חלב, עולם התחליפי חלב, זה לא רק רגישים ולקטוז וצמחונים וטבעונים, זה כבר מעבר. אנשים שותים את זה כי זה יותר טעים להם, יותר כיף להם, יותר זה. ובעצם העולם של בא לי טוב הגיע מאוד מהעולם הזה. שותים את זה כי זה בא לי טוב, כי זה כיף, כי זה פן, כי זה מענה. לא רק בגלל אידיאולוגיות ודברים כאלה, וזה הופך את הכל לעולם הרבה יותר קליל וכיפי, ומשם גם כמובן החיבור עם נונו הגיע מאוד טבעי, שהיא מאוד משרתת את העולם הזה. אוקיי. אני רגע אגיד עוד משהו באמת בהקשר הזה, שבאמת גם הכניסה לעולם הזה היא בדרך כלל באה מהקהלים הצעירים יותר. זהו, על זה רציתי לדבר איתך. לא, זה מתבקש, למה באמת? מי קהל היעד של אלפרו? זה באמת הקהלים הצעירים יותר שבאים ונכנסים לעולם, ואנחנו רוצים להיות רלוונטיים לקהלים האלה. עכשיו, נונו מבחינתנו, היא הקול של הדור הצעיר, היא לא מושלמת, היא בוחנת דברים, היא חוקרת, יש לה קול וסגנון מאוד מאוד ייחודיים, ומה שעוטף את הכל בצורה מושלמת זה שהיא גם צרכנית. של הקטגוריה, היא צרכנית. אמיתית? של, אמיתי? של, כן, כן, אוקיי. באמת, של תחליפי חלב, ושל אלפרו בפרט, והכי אמיתי שיש. כלומר, באנו אליי, היא גם ממש הרגישה את החיבור הזה. אולי היא אומרת לכם את זה סתם כדי שלא זה. הכל יכול להיות, אבל לא, באמת, כאילו, מההתחלה החיבור היה מאוד מאוד טוב, היא ממש הכירה את ה, באמת, את המוצרים, והיא צורכת אותם, וזה בכלל היה כיף גדול. נתנו לה לשתות, זה ודאי שהיא באמת שתה. היא לא התנפחה, היא לא קרה שום דבר. טוב, הראשון ביים אותו רועי כפרי? כן. נכון? הראשון שלפני שנה בערך יצא מאיתו. נכון. זה בא לי טוב, נכון? כן. ומה השינויים עכשיו בעצם? מה השארתם, מה לקחתם ומה זנחתם? חוץ מאת הבימאי. כן, אז בעצם... בגלל שעלינו שנה שעברה עם השקה מאוד גדולה, ועכשיו אנחנו בקמפיין השני, חשבנו שלשמור על הלחן, על הסאונד שהאל פרו היה מאוד מזוהה, אנשים אחרי זה שרו לי את זה ברחוב, אז על זה רצינו לשמור. מי הביא את היצירה הזאת? מה? אל פרו, מי הביא את זה? זה מאוד מוזיקלי, זה אז נונו יוחד עם כפרי, אני לא יודע, לא יכול להצביע בדיוק מי זה, אבל העבודה משותפת שלהם. אני מרגיש שזה מגיע מהסאונד. גם הייתה עבודה עם אילאי אשדות, שהוא המפיק המוזיקלי של נונו, עושה איתה את כל הפרויקטים, וכמובן אדם גבאי, שהוא גם שם בכתיבה. אז גם הם מעורבים בעצם בקמפיין. כן, בטח. כן, כן. אוקיי.
אז מאז אמרנו שנשאר על הלחן, לדבר הזה שהיה מאוד בולט, אבל מה שכן, צריך להביא זווית אחרת. הבריף אז היה השקה, הבריף עכשיו היה מגוון. תן לי לנחש, יש שיבולת שואל וקרמל, שקדים, וניל, בננה, מה? זה מי שרואה, פעם אחת רואים את זה ומבינים, זה פשוט מרגיש שרציתם להגיד מגוון. מה בעלה טוב? לא בי קופי, נראה לי יש לה מניות בבית קפה. בהקצפה את התחית שאתה בחוסרת מסרוכים בלי מאפה. מה בעלה טוב? איזה לחץ, יש שיבולת ושואל וקרמל. שקדים וניל, בננה, זה כמו שיר של קייטנה למבלבל. באמת באנו ואמרנו שבאמת לא משנה איזה בסיס אתה אוהב או איזה טעם, יש לנו מגוון כזה גדול שכל אחד יכול למצוא באמת מה שמתאים לו ומה שבא לו טוב, נכון? כן. אוקיי, אני רוצה לשאול על הפעם הקודמת אותך, מיכל, אחרי שהפרסומת עלתה עלתה בעוצמה, כן? היה מדיה, ראו אותה. אתם מרגישים? מרגישים במטפים? מרגישים זוזה? לא נראית לך כמו אחת ששוטה על פה? אם לא זה בסדר, ואני אסתדר עם אדלי חומסקי, אם תגידי, קשה לי. קודם כל ברמת הדיבור והשיח, בטח שהרגשנו. זה כן, אני בכוונה שואל, אם יש זוזה, אם יש אחרי קמפיין כזה, וואלה, המחירות עולות. תראה, בסוף זה קמפיין תדמיתי, קודם כל. זה בא לבוא ולהחזיר ולחזק את המותג שלנו, זה באמת בעולמות של עולם צעיר וטרנדי וחדשנות, אז זה עבודה, כפי שאומרת את ההצלחה, לא עבדו עבודה קודם. אנחנו עושים עבודה, אז זה עקב בצד אגודל. רואים את זה, אבל זה עבודה ככה, עלייה מתונה, ובאמת... עכשיו כשזה בא להיות הרבה נמחתי. מגוון משקאות עימי מהצומח שבאים טוב לכל אחת ואחד. יש עלייה בבחירות? בא לי טוב. כן, יש, באמת, אנחנו רואים... אתמול פשוט, כל יום שאני מתפרסמים נתוני סטורנקסט, ואתמול הלכתי במשרד מחויכת ומאושרת מאוד, באמת, כן. איזה כיף. כן, וכמובן אנחנו נעבוד חזק וקשה לשמור על זה. ברור. וזה גם מאוד רואים את הקמפיין הראשון, היה השקה ומאוד תדמית, ופה אנחנו כבר היינו הרבה יותר בדיטלס, שיבולת ושואל וקרמל, היינו במחירות, אז כיף לראות שזה גם משפיע, גם אני שומע את זה פעם ראשונה, והיום אני אחייך. מי זאת נופי? נופי. נופי, נורא סתם הבאתם את השם, כי בגלל הנופי בא לך קופי, נכון? כאילו לא, אין... כן, זה לא... אין איזה מחווה לנופר או מישהי מהמשרד. לא, לא שאני מכיר. כי אני יודע שאני ראיתי בפרסומת מישהי מאוד מוכרת, אפילו לשתי שניות. מיכל, את רוצה לספר לנו? מי זאת? קודם כל אני אגיד רגע שבאמת העולם של המשקאות חלב, השימוש העיקרי זה בקפה. אוקיי? ולכן היה חשוב פה לבוא ולהדגיש את הקפה, כי זה הרלוונטיות. זה נתון מעניין מה שאת אומרת. לא בקורנפלקס ולא ב... לא, מעל 80% מהשימושים הם בקפה. וואלה. אחר כך בא קורנפלקס ושייקים, ויש גם כאלה ששותים ככה, אבל זה במספרים נמוכים יותר. כן, בעיקר השימוש. אני בלילה עם השיעול, אני מרתיח קפה. קפה או מרתיח את המשקה, כן. חלב. לא על פה, אבל אולי אני אנסה. אני ממליצה לך, איך לא... השקדים טוב לכאבי שקדים, כאילו, סתם. סליחה על זה, נכון. תמיד יש משהו שאני אתן לך עבודה לארוך, כאילו, בדיחות גרועות מוציאים. ברור שנשיר. תשיר? זה בא לי טוב, אמרת תשיר. וואו, שניים משחקי מילים ברצף. שניים בחצוף, פרחי לא עומד בזה. תשיר. אני רוצה לדבר עם שניכם, כל אחד התשובה שלו על קמפיין שמח בתקופת מלחמה. שזה משהו שמלווה בחודשים האחרונים גם פה את הפודקאסט, וכל אחד מגיב לזה אחרת, אם זה לקוחות ואם זה משרד. מיכל, כאילו איך... אי אפשר להתעלם ממה שקורה, מהאווירה. נכון שאיכשהו חוזרים לשגרה, אבל בכל זאת, איך אתם מקבלים החלטה לעשות קמפיין רגיל? אז קודם כל זה לגמרי היה לשולחן ובשיח, וזה... דיברנו על זה. זאת אומרת, זה לגמרי היה בדיונים והתלבטויות שלנו גם. מה נכון לעשות? כי אנחנו באמת, לא רק בקמפיין רגיל, אנחנו באמת קמפיין שמח, כמו שאתה אומר. כאילו, הווייב והקצב והמילים. אני חושבת שאנחנו בשלב שאנחנו, ושוב, לצערי, חיים עם איזושהי שגרה. לצד הטראומה, המלחמה, כן. ולצד החדשות הקשות, יש ימים שיותר ככה בבטן ויש ימים שפחות. וחשבנו
שכן קצת צריך את, את העברור הזה, שאנשים כן פנויים וקשובים כבר למסרים נוספים, וכן רגילים נקרא לזה, והחלטנו כן ללכת על זה. שוב, לצד הקושי וההבנה שאנחנו בימים לא פשוטים, כן. כי יכולתם לעשות בימים אלו, חשוב לשתות. ביחד ננצח. על פרו שיבולת שואל. שתו על פרו שיבולת שואל, וביחד... לא, חבל שנסיים איזה צחוק, אבל זה באמת כאילו נושא מאוד מאוד רגיש, אבל אני מבין, אני... פרחי, אתה רוצה להגיד על זה כמה מילים? כן, גם אי אפשר להתעלם במה שקורה. אני גם פועל מדהים, זה לא עובר לידינו. אני גם אישית לא בבית כבר 4 חודשים, כי אני מהצפון במקור. אז תמיד שם, וזה לא משהו שמתנתק מהראש. אבל במקרה הזה של הקמפיין, אלפרו בסוף זה בא לי טוב. ובמקרה הזה, הייתה איזו הזדמנות לעשות משהו שיעלה חיוך, ולעלות חיוך לאנשים בתקופה הזאת. זה אפילו משהו, אתה יודע, זה מבורך עם כל מה ש... קורה וזה קיים, ואף אחד לא שוכח את זה לרגע. רצינו לעשות קצת פן, קצת כיף, שאנשים יראו את זה ויחייכו בבית. ואנחנו גם רואים מהתגובות שזה גרם לזה, ונורא כיף. לא, לגמרי, קמפיין כיפי. מחייכים וקצת זה ומגיבים, וגם לראות פתאום בברייק בין כל הפרסומות של בימים אלו, לא, זה איזה משהו כזה מרענן ונותן קצת אסקפיזם. לדעתי זה לגמרי משהו שמתאים וגם נכון לעשות היום. לגמרי, אנחנו דילגנו בגלל המשחקי המילים ומה שקרה פה על העניין הזה שאת מופיעה בפרסומת. אני לא אוותר לך. נכון, אני ניסיתי, חשבתי שהצלחתי. לא, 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 את לא תתחבקי. אני רוצה לדעת איך, מה את עושה, איצ'קוק לעצמך, מה זה? כן, אני אגיד משהו ויכול להיות שזה ישמע מתחסד ותורידו את זה אחרי זה אם אתם רוצים, אבל גם ביום צילום עצמו אגב, שהסתכלתי על האנשים, וגם דיברנו על זה אגב עם נונו בסוף, זה לא היה מובן מאליו שיצאנו ליום צילום בכזאת תקופה, וזה עשה שם טוב להרבה אנשים, אתם יודעים, בתעשייה שלא עבדו כל התקופה, ובאמת, כאילו, אותי זה ריגש, ואני בשיא הכנות מדברת. השתחלתי איכשהו לשתי שניות שם, בצד, עם התנועות, שככה היא לימדה אותנו באותו רגע, היא עשתה לנו שמה איזשהו... סט ריקוד, סשן כזה של ריקוד. מזהים אותך ברחוב? אחרי הפודקאסט, זה פה, תצטרך לצאת עם ההבטחים. פרחי, קצת על הדינמיקה ביניכם, איך היחסים, עם מיכל, איך הולך, איך היום יום, מה קורה. בכללי, לא, אז קודם כל יחסים מאוד טובים, גם אנחנו עובדים... לא רק אלפרו, שטראוס, המון המון שנים, ואנחנו מכירים מאוד טוב ובונים ביחד דברים. בקמפיין הזה, מעבר, האישורים היו מאוד מהירים, התקדמנו מאוד מהר לדברים. כן, נגיד נקודה מעניינת שהייתה, זה היה ביום צילום עצמו. כי בסוף אנחנו מצלמים קליפ, ובקליפ יש המון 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 רגעים קטנים, וגם אלי, לספרדוף במאי, הוא רואה המון דברים, והוא רואה מראש איך כבר הכל התחבר לו, ועל הסט קצת קשה לראות את זה. אפילו אני יודע שלפעמים צריך לתת זה אלי, ובסוף אתה מגיע לאופליין ומגלה שהכל התחבר מושלם. אז נגיד, מהצד לקוח, לפעמים זה היה מהצד שלכם, קצת למה הצנה הזאת ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ואני מהמקום של אלי אמרתי, תנו לו רגע, בסוף מקסימום זה לא ייכנס, אבל הוא יודע מה הוא עושה. בסוף מגיעים לאופליין, ובאמת צריך להתרגל לזה, כי זה סוג כזה של הפקה וסוג כזה של במאי, אז שם היה קצת מעניין. תגיד, רבנו, היו עצבים. תן לי בג'וס. לא נראה לי רבתי מכיתה ב', אבל לקחו לי את הפוגים או משהו, אז אבל מאז כבר לא, אני לא רב עם אנשים, וגם... שטראוס, זה לא לקוח שרב ועכשיו צעקות ופיצוצים וזה, אבל כן היו את הדרישות, והם אמרו, אנחנו רוצים שזה ייראה ככה, ויש דברים שכך, ואת זה אנחנו לא מוכנים, ואת זה אנחנו כן מוכנים, ובסוף תוך כדי הגענו לעמק השווה, אבל, ואז היה אופליין, והכל הסתדר. אז באמת יום צילום, אתם יודעים, זה מצאת החמה, הצאת הנשמה. ובסוף אתה גם צריך לתעדף ולהבין גם כמה אתה יכול למשוך
גם את נונו שהיא בן אדם, ואתה יודע, בסוף היא לאט לאט הולכת ככה ונחלשת במהלך הערב, הלילה, אוקיי? התחלנו מאוד מוקדם וסיימנו מאוד מאוחר. אז כן, היו קטעים שגם בסטורי בורד, נגיד ככה, לא היינו סגורים עליהם, ואז הגענו, ואז הם מצולמים פעם, פעמיים, שלוש. עכשיו, אנחנו יודעים שאנחנו לא נמצא להכניס אותם באיזשהו שעה, ואומרים, טוב, חברים, זה לא יקרה, בואו נתקדם. יש דברים שצילמתם ולא נכנסו? מה, ביום סילום? נפלו בחדר העריכה. גם דברים שכולנו חשבנו שייכנסו ובסוף פחות איתים, אפרופו שואל. כן, כן, היו לפה ולפה. היו דברים שהיינו בטוחים, זה, אנחנו מצלמים את זה בידיעה שזה 100% נכנס, וזה לא נכנס. או משהו שאמרנו, ניקח אקסטרה על הדרך ואולי נשתמש, ובסוף זה כן נכנס. אי אפשר לדעת, דינמיקה של יום צילום ועריכה, זה חלק מהכיף בעולם הזה, ש... הכל דינמי. יפה. תשמעו, אנחנו מצליחים כאילו, נראה לי סגרנו את הכל. שטראוס אמרנו, ונונו, וכיוונים שנפסלו היו, יובל? האמת שבמקרה הזה אפשר לחשוף, כן, נראה לי בסדר. בפרזנטציה הראשונה, באמת הגענו עם הרעיון של גם הנושא של נופי קופי וההתמקדות יותר בעולם של הקפה והטעמים וזה התחבר. ולפעמים לפחות מהצד של הלקוח, כשזה מתחבר וזה בול והנה זה מה שאנחנו צריכים, התהליך היה במקרה הזה יחסית מאוד מאוד מהיר. וכן, היה כיוון שנפסל, באים עם שניים כדי ש... כדי שאחד ייפסל, ברור. מכירים את הטריק. מהיר מאוד. וגם החיבור עם נונו לטקסטים ולדברים, וזה הכל יחסית קרה מאוד מהר, מאוד זה, ושוב, נוכח התקופה וכל הדברים. זה נורא כיף שהיה מין תהליך כזה פתאום במין אור כזה. בכלל את צריכה לאשר כל קמפיין עם חול? האם זה נכון? כן. אני שואל כאילו אני לא יודע. אני יודע שאת צריכה לשאול את זה, אבל אני שאלתי את זה כאילו אני לא יודע. כן, כן. הם היו מעורבים, שיתפנו אותם, שרנו מולם. תראה, יש דברים שהם לא יבינו עד הסוף. כן, זהו, מה אתם מסבירים להם? זאת נונו, זה קופי, נופי. לנו יש שפה מאוד ברורה בעולם, הנחיות מאוד ברורות, קווים. הם מקבלים את זה שבישראל עושים משהו אחר? איך אתם משכנעים אותם? כאילו להגיד להם, לא, לא, זה לא עובד מה שעובד בעולם, האדפטציה, תודה רבה, אבל אנחנו רוצים לעשות משלנו. זה מורכב, לא? זה מורכב. זה מורכב. וכן, הם, לפעמים אני אפילו אגיד נאלצים לקבל את זה, כי אנחנו באמת לא רוצים להתפשר, כי אנחנו בסוף מכירים הכי טוב את הקהל פה, ואת מה שקורה ונכון. אתה יודע, הרבה סלנגים, בוא, כל המילים אצלנו. נכון. מילים שאיך אני לתרגם אותם. נכון. זאת אומרת, it's okay, trust us, it's will work, it's will work. לפעמים זה מגיע לכזה, כן, תסמכו עלינו, זה מה שעובד, ואחרי זה כמובן גם משתפים אותם, הנה, אפרופו המחירות והווייב וכל השיח שיש סביב זה. אז הם רואים גם שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים. ואז הם סומכים עליכם, בונים טראסט עם ה... בונים טראסט, כן. והם שומעים את העל פרו הזה של נונו, ואז הם מבינים, אוקיי, בסוף הם יקחו את זה, ה-CEA הם יקחו את זה לחול. שזה גם קורה לפעמים בפרסמות ובמותגים. אם הם יקחו את זה לחול. ואל תפסלו. תזכרו מי זרק לכם את הרעיון. שיחה הבאה, מיכל, עם חול, את אומרת להם, אנחנו יכולים למכור לכם, תראו איך זה עובד בארץ, נסו. אבל תמכרי להם את זה בסכום סמלי טוב. ולבוא להשתתף שם. חברים, מה אני אגיד לכם? נכון, שהם יעשו אדפטציה. מעולה. מעניין. חבל, בניה, כי הרסת לי את הסיום שאני עובד עליו כבר 4 ימים, אני אנסה אותו שוב. שימו לב, חברים, אבא, מה אני אגיד לכם? באתם לי טוב. הופה, הבנת? הבנת כאילו? בגלל, הבא לי טוב, אז חיברתי את זה. הוא מסביר גם. פרחי, אנשים שאתה רוצה לפרגן להם? טוב, קודם כל הלקוח המדהים. לא, באמת. לקוח מדהים. אבל מיכל אחרי זה גם תגיד את כל השמות, אבל באמת, הייתה עבודה נורא נורא כיפית גם מהצד לקוח, וזה גם חשוב, בטח בימים כאלה, ובטח עם קמפיין כזה. חוץ מזה, כל הניהול הכוח מהמשרד וכל הקריאיטיב מהמשרד, שאני לא אתחיל להגיד את כל השמות, כי... בטוח, אתה תשכח. כן.
הייתי אומר, כי זה ייקח הרבה, יותר, כי זה ייקח הרבה זמן, אבל יותר מפחידתי שאני אשכח. וכמובן, נונו, אדם ואילאי, שעבדנו איתם צמוד לאורך כל הדרך, גם מילים, גם לחן, גם הכל, ואלי. אלי שרדלוב, התותח. הבמאי על ש... לגמרי. שמה שעובר לו בראש ואיך שהוא רואה את הדברים, רק הוא יכול להבין, אבל זה יוצא מדהים כל פעם מחדש. נהדר. מיכל, מישהו שאת רוצה להגיד? וואו, את צריכה להגיד, המשרד, אין כמו המשרד. אותו דבר, אני אעזור לך. אור, לצוות המדהים במשרד. אז אצלנו באמת ללי רז, מנהל השיווק, והצוות שלי ניצן וגילת, ויש לנו את הצוות הקצת יותר רחב, הילה, מנהלת תקשורת שיווקית, וצוקי, ושירה, ונועה, ויכול להיות ששכחתי עוד כמה, מקווה שלא. בכלל, זהו, זה מאחורייך, סיימנו. אני רק עודה לאולפני ביזי, שמערכים אותנו פה באהבה נורא גדולה. כיף פה, נכון? כיף פה? כן. הכי כיף בעולם, הכי מקצועי. אז תודה רבה לאולפני ביזי. תודה, יובל פרחי. פעם שלישית אתה מביא לפה גלידה. גלידה? אה, תראו, אולי תשת... מהשקם. גלידות של אלפור, וואי, זה יהיה יציאה. עוד לא, אבל יש... אוקיי, דברי על זה עם חול. תגידי גולן אמר. מיכל פלומין, מנהלת תחום שיווק, מנהלת צמיחה בשטראוס. תודה רבה שבאת. תודה. והיה תענוג. תענוג? נפגש בקמפיין הבא. זה בא לי טוב, מקציבה לי, תקלטי את התזוזה שבקציבה. יום בערב נפיר, מזכר לי משכת עם סיר, תנסי תביני. אני מנסה להסביר לך. מה? מה שעושה? זה בא לי טוב תביני.